מזהים את הכביש הזה? אולי אתם עוברים פה מדי פעם. כביש המנהרות. כשאתה נוסע בו, אתה מרגיש, וואו, איזה גדול המנהרה. ואני יושב פה במגדל שמירה, במרחק לא גדול. הוא נראה לי קטנצ'יק. וכשאתה מסתכל על דברים ממרחק, הם לפעמים יכולים להיראות כמו משהו מאוד מאוד מסודר, ומצד שני לפעמים יכולים להיראות שפשוט גדול עליי, זה פשוט דבר ענק שאין איך לתפוס את זה. ההבדל אם יש סדר או אין סדר, תלוי אם אנחנו יודעים שיש סדר. כשאז מסתכלים על הדבר הזה ופתאום הוא לא מבולגן, הוא מסודר, יש בו היגיון פנימי ויש דרך לעבור אותו בצורה טובה ועם מלא ביטחון. אז הצטרפו אליי לשידור מיוחד במוצאי שבת שופטים, שבו נראה את העולם המסודר של הדייטים. 5 השלבים שבונים את הקשר שיוביל אתכם אל החתונה. יאללה, תירשמו עכשיו.